אנחנו כאן בסדר יום, ננסה לעשות מעט סדר בבלגן יחד עם מרכז המחקר והמידע של הכנסת ולהסביר מעט על מושגים בחדשות. והשבוע נדבר על שריפת פסולת והשלכותיה המסוכנות. אנחנו אומרים שלום לאורית טל ספירו ממרכז המחקר והמידע של הכנסת. בוקר טוב. בוקר טוב ושבוע טוב. אתה יודע, העניין הזה עלה גם בהקשר של השריפה הנוראית בקרמל, ואתה ערכת מסמך בנושא הזה לבקשת חבר הכנסת דוב חנין. ראשית, מהם הנתונים העיקריים שעולים מהמסמך שערכת? כפי שאמרת, שבוע של ועדה משותפת לסביבה ובריאות, חבר הכנסת דוב חנין פנה למרכז המחקר והמידע של הכנסת בבקשה להשיג נתונים על שריפות של פסולת. מה שציינת לשריפה בקרמל, מה שהיה שם זה בעצם מזבלה באוספיה, שהיה חשד בהתחלה שמה שהצית בעצם את השריפה הגדולה זה המזבלה הזאת. כן. זאת אומרת, זה לא היה חשד מופרך. פנינו לשירותי כבאות והצלה בקשר לשריפות פסולת, ביקשנו מהם נתונים. ולגבי שנת 2009, קיבלנו נתונים הם טיפלו ב-29,000 שריפות, מתוכם כ-25,000 היו במקומות פתוחים. ומתוכם, אם הסתכלנו לפי הקטגוריות שמחלקים את השריפות, 7,700 מתוך 25,000 היו שריפות במתקני אשפה ומזבלה, ועוד 9,000... כלומר, שריפות בשטחים פתוחים שנגרמו כתוצאה משריפת פסולת. כן, שקשורות לפסולת, ובנוסף לכך יש קטגוריה שחלק ששריפות הפסולת יכולות להיכלל בה, היא נקראת קוצים, מזבלה ובור, זאת אומרת זה גם בור, גם קוצים, וגם משהו שקשור למזבלה. פרט, נמק, בער והסבר. בגדול, שמדברים על פסולת, פסולת כזאת שנשרפת ביישובים חלשים, בגלל שיש שם איזושהי בעיה בטיפול בפסולת, אין כסף ברשות המקומית, ולכן לא משלמים לקבלן הפינוי, ואז הוא לא מטפל בפסולת, או לא מעביר אותה, לא אוסף אותה, לא עוצר אותה, או מעביר אותה להטמנה. ואז למעשה נאלצים לשרוף אותה. ואז נאלצים לשרוף אותה, כי אדם מחוץ לחנות שלו, מחוץ לבית המלאכה או מחוץ לבית, הוא מריח ריח מסריח, הוא נאלץ לשרוף אותה. זה מה שקורה. זו בעיה אחת. שוב, לפי נתוני שירותי כבאות והצלה, זה בין שליש לשני שליש מהשריפות במקומות פתוחים. עכשיו, פנינו גם לקרן הקיימת לישראל, שהיא אחראית בעצם לטיפוח מאות אלפי דונמים של יער וחורש טבעי בישראל. כן. ולהם יש נתונים מסודרים בעניין הזה, של הפילוח של הגורמים שגרמו, של השריפות, של שריפות היערות שלהם והחורש הטבעי. וראינו שיש פילוחים שונים, למשל יש צבא, יש הצתות פליליות, יש מכות של ברק, אבל יש להם גם פילוחים של פסולת ופסולת חקלאית. אז כמה מהשטח המיוער באמת נגרם, כמה מהדונמים מהשטח המיוער שנשרפו נגרמו משריפת פסולת? אז בשנת 2009, כ-20%, אני מחבר פה גם פסולת ביתית וגם פסולת חקלאית, אבל כ-20% מהשטח שבטיפול קק"ל שנשרף, עלה באש כתוצאה מפסולת. ובשנת 2008, הנתון היה יותר גבוה, היה 25% מהשטח. זאת אומרת, מספר דונמים עצום, ואנחנו מדברים כאן על נזקים שהם משמעותיים. כן, אז בוא נעשה שנייה סדר בבלגן, כמו שאנחנו אומרים. הרי שריפת פסולת אסורה ככלל על פי חוק בישראל, נתחיל מזה. נכון. למעט מקרים מסוימים. נכון. יש, החלוקה המקובלת, או מה שאנחנו עשינו בעצם במסמך, היא בין פסולת מעורבת, או פסולת עירונית, או ביתית, מה שיש ברשויות המקומיות, העירוניות, לבין פסולת שהיא פסולת חקלאית, שהיא פסולת של חממות, ניילונים של חממות, צינורות השקיה מפלסטיק, קלקרים, חומרי הדברה, קלקרים או מכלים של חומרי הדברה, וגם גזם. Okay. גזם זה, או בוא נגיד, כדי שצמח יצמח, צריך לגזום אותו. ובגזם צריך לטפל מכיוון שהוא תופס נפח, והרבה פעמים הוא גם תופס מחלות, מזיקים, פטריות. ולכן יש היגיון לשרוף אותו, ולכן ככלל, כמו שאת אומרת, אין שריפות של פסולת, כלומר אסור לפי חוק לשרוף פסולת, למעט גזם שמשרד החקלאות יכול לתת לחקלאי היתר בין 3 ימים, אם הוא עומד בקריטריונים מסוימים, כמו למשל עם מזג האוויר מתאים או ממרחק מתאים מבתי יישובים, ואז החקלאי יכול לקבל היתר שריפה ממשרד החקלאות לגזם. מאז שנת 2007, מאז 1 בינואר 2007 ועד 1 באוגוסט 2010, משרד החקלאות נתן לחקלאים 4,150 היתרים לשריפת גזם. כלומר, לא רק שיש שריפות של פסולת, כמו שאמרתי, ביישובים חלשים, יש גם שריפות במושבים, שריפות של גזם. התקבלו טענות רבות על כך
הרבה שריפות נעשות, הרבה שריפות של גזם נעשות ללא יותר בכלל. כמו בהרבה דברים אחרים, מן הסתם הפיקוח ככה קצת הולך ומתרופף, בוודאי. כן, האמת היא שמעניין שדווקא המשרד להגנת הסביבה אמר לי שלדעתם הפיקוח של משרד החקלאות אינו מספיק, כלומר אין להם מספיק כוח אדם, והם לא מסוגלים לפקח על כל כך הרבה בקשות לשריפת גזם. כלומר, המשרד לא יכול לדעת אם החקלאי באמת שורף רק גזם, או כפי שאנשים מתלוננים ואנשים טוענים, לגזם, למדורה של הגזם, מוסיפים גם פסולת חקלאית אחרת, כמו שאמרתי, פלסטיקים. כן, ואנחנו ראינו לאן הדברים האלה באמת יכולים להגיע לשריפות ענק שמשתוללות ולא ניתן להשתלט עליהם. אילו פתרונות הועלו כדי להתמודד עם הבעיה הזאת? האם אנחנו מדברים על אכיפה, או מראש פשוט לעזור בפינוי הפסולת? כמו שאמרתי, לא הצגתי נתונים של המשרד להגנת הסביבה כאן. מכיוון שכאן יש את הבעיה. זאת אומרת, העובדה הזה שלמשרד להגנת הסביבה לא היו נתונים מדויקים למסור לי, הוא מסר לי נתונים שהיו לו על פניות ציבור שהתקבלו למשרד, או תלונות שהתקבלו במשרד לגבי שריפות גזם, או שריפות של פסולת ביתית או מסחרית ביישובים ערבים, אבל לא... היו לו נתונים שבן אדם ספציפי ריכז, כן. והוא הצביע על הבעיה. ועכשיו יש כאן בעיה, מכיוון שמדובר א' במטרדי ריח ואשן ופגיעה חזותית וגם עליות כיבוי. אז בוא נשאל בכל זאת בשורה התחתונה, מה בכל זאת ניתן לעשות? אז זו השאלה, וזה מה שעלה בדיון בוועדה שבוע שעבר ביום רביעי, ויושב ראש הוועדה חבר כנסת דב חנין דרש מהמשרד להגנת הסביבה להתחיל להתייחס לנושא הזה של שריפות פסולת לא כמטרד אלא כמפגע סביבתי, ולהגיש לו בתוך 3 חודשים תוכנית לטיפול בנושא הזה, שהוא אכן בעיה, והרבה תלונות, הרבה אזרחים התלוננו לעניין הזה. כן, ועכשיו באמת אנחנו כולנו רואים את ההשלכות, ומקווים שהאכיפה בנושא הזה תתהדק. אורית אלספירו ממרכז המחקר והמידע של הכנסת, תודה רבה לך. תודה.